קורה אנשים כאן כאלה, אנחנו נשחק במשחק המגניב הזה. בואו נעשה פליי. שלב אחד. כמו שאתם רואים, אני מיניון חמוד כזה. זה באמת מזכיר לי מיניון. רציני איתכם, זה מזכיר לי מיניון. מיניון בחצאית. ואני אמור לעלות כאן על כל מיני דברים. לסיים ככה שלבים בזה שאני קופץ על כל מיני דברים. סיימתי את השלב. בואו נעבור לשלב הבא. Next. וואו, הוא פשוט מתפוצץ. איך מיניון יכול להתפוצץ? אוי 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 אוי, זה הולך להיות קשה. אבל אני עשיתי את זה. איפה אני הולך למעלה? פיטרי, הפטריה. לא. וואי, המיניון הזה ממש טוב בלעוף. וואלה. לא רוצה לקחת את פיטרי. יש לכם בעיה? לא רוצה לקחת את פיטרי. וואלה, בואו נעבור לשלב הבא. Next. אוי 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 אוי. איך המיניון מבועל. קפוץ מיניון. זה הולך להיות קשה. רוץ מיניון. סיימתי. Next. אימא'לה, זה רודף אחריי. מזכיר לי את הפרק הזה בחברים בחווה. אני מצטער למי שלא ראה, שקאומן בעצם נקלע למין דבר כזה שבא בעצם לחתוך אותו. מצטער למי שלא ראה את הסדרה. Next. וואו, אימא'לה, לא! והמיניון התפוצץ ויצא ממנו ריבה. תראו, כל פעם שהוא מתפוצץ יוצא ממנו ריבה. תראו כמה ריבה יוצא מהמיניון הזה. למעלה. תראי את זה. אני מבין שהשלב הזה הולך להיות קצת קשה. נבוא לכאן, קפיצה. ולמטה. אימא'לה, הם שורפים כאן את המיניון. יש כאן מיניון שנשרף. מצד שמאל. שמתם לב שכל פעם שאני גומר שלב, אז יש מין משהו כזה שאוכל אותי? איך זה קורה בדיוק? Next. כאן, מקום היפיוף הזה. קרה, יופי. הנה, המיניון הגיע למקום אחר, מקום יותר טוב. תעלה מיניון. מיניון! איזה מיניון חמוד זה. מיניון מעופף וחמוד. תעלה למעלה. וסיימתי את השלב. בואו נעבור לשלב הבא. אני לא יודע אם אני יכול לגמור את המשחק הזה בפרק אחד. המיניון פשוט הלך על התקרה. רבע מהשלב הזה זה ללכת על התקרה. נלך על התקרה עוד פעם. כאן את פיטרי. לקחתי את פיטרי. יוהו. מה קורה לך? שמתי לב שברגע שהוא לקח את הפטריה, היה לו עיניים כאלה של... לא יודע, עיניים חנוניות כאלה. מה זה היה?
קפוץ. קפוץ. לא! וואי, זה היה המעשה הכי מטופש שעשיתי אי פעם במשחק. נלך, לך. האמת, אני לא יודע כל כך מה עושים בשלב הזה. אוו! מה עשיתי מהשלב הזה? אם אני לא מצליח עכשיו, אני ממציא למיניון הזה שם. זה היה בין הדברים הכי מטומטמים שעשיתי אי פעם במשחק. אז בוא נקרא לך בשם, נקרא לך מושיקו. מה אתם אומרים על השם הזה? וואי, כל דמות שאני משחק בה במשחק אני תמיד ממציא לו שם. איזה עלוב. פשוט עלוב. טוב אנשים, בואו ננסה לעשות את זה פעם אחרונה. פעם אחרונה, אנחנו עושים את הדבר הזה. אנחנו גומרים את זה. אל תדאג מיניון. מיניון, הם לא עשו לך כלום. יופי. לקחתי את פיטרי. הנה העיניים החנוניות של פיטרי. של מה שגרם לך פיטרי. שמתי לב שהוא כל פעם מתפוצץ באוויר. במקום להיפסל, אני פשוט מתפוצץ באוויר. איך זה הגיוני? אני לא יודע מה עושים בשלב הזה, אני פשוט לא יודע. אוקיי, לקחתי את הפטריה. עכשיו לאיפה? לא! לא! טוב, פעם אחרונה אני עושה את זה. זה הדבר הכי מבאס שיכול לקרות לי. טוב, אנשים, לי נמאס במשחק הזה. מקווה מאוד שאתם תעשו סאב ולייק כדי לקבל אותו תוכן. אני יודע שזה היה קצר, אבל רציתי לשחק במשחק הזה, והחלטתי לעשות סרטונים קצת יותר קצרים כדי לקבל אותו תוכן, ויאללה ביי.